העיתונאים בעזה הם העיתונאים האמיצים ביותר בעולם. 107 עיתונאים נהרגו בהפצצות או בחיסולים. כתבם. מישהו בישראל מהעיתונאים באולפנים, אולפני המלחמה, שאל שאלה את דובר צהל, למה אתם מפציצים עיתונאים? אף אחד. אז לפני שאנחנו מנסים להתאמם ולדבר על זה שעיתונאים נפגעו, אף אחד לא נפגע סתם. מי שנמצא בשטח אש נפגע כי הוא צריך להיפגע, כי הוא מטרה של צהל. אז אם עדיין לא היה ברור, אנחנו מגבים ב-100% את צהל, את כוחות הביטחון. אז על מה אתה מדבר? אני מדבר על עיתונאים שמסכלים אותם בכתבה. תודה רבה. חבר הכנסת אחמד טיבי. זה מה שאמרנו. חבר הכנסת אחמד טיבי.